לסיום. אמרתי את זה לפני כמה ימים, אני חוזר על זה עוד פעם. המטרה היא לא גל הירש, הם בכלל לא רואים את גל הירש. הם מחפשים כל דרך, כל דרך, בכל צורה, לפגוע בראש הממשלה באמצע מלחמה, כשהם יודעים שאי אפשר להחליף אותו באמצע המלחמה, ואי אפשר לעשות בחירות באמצע מלחמה, ולא תהיה פה הפיכה צבאית להחליף אותו. וכל מה שהם עושים זה בגלל התסכול שלהם שהוא יוביל את המלחמה. זה לא יעזור שום דבר. הוא ראש הממשלה שלנו. אין לנו ראש ממשלה אחר. אנחנו נעשה איתו חשבון אחרי. גם איתו נעשה חשבון וגם עם אחרים, ולא נקל עליו, ולא נרחם עליו אחרי המלחמה. אבל עכשיו הוא מוביל אותנו למלחמה שיש בה שתי אפשרויות. או שאנחנו נעלם מהמפה, תגיד, או שאנחנו נעמוד. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה מכיר את האנשים האלה. אתה חושב שיש אנשים שבתוכם הם מאחלים לכישלון של נתניהו באירוע? אני אגיד לך, אני כבר לא יודע לתת לך על זה תשובה. התשובה היא לא. אני חשבתי על זה. אני חשבתי על זה הרבה בימים האחרונים. התשובה היא לא. אני חושב שאתה טועה. אני חשבתי על זה הרבה בימים האחרונים. התשובה היא לא, שאנשים לא מאחלים לכישלון. התשובה היא לא. אני אגיד לך. מה האופציה? מה זה, רק נתניהו נכשל שאני אבין? אני חושב, אני חושב שאתה טועה, פליישטיין. אני חושב שהם טועים. גם אני חושב. ואני אומר את זה בצער עמוק, כי אני חושב שהם עוד פעם מתוך האולפנים, הם לא באמת מבינים את הסיטואציה, הם לא מבינים כמה זה קיומי, הם לא מפנימים שאנחנו לא נהיה פה. השנאה מקלקלת את השורה. ולכן הם ממשיכים להשתעשע עם הדבר הזה, של לנסות בזמן מלחמה לפרק את הממשלה. אם הממשלה תתפרק, אין הישג יותר גדול לחמאס אחרי השביעי לחודש, מזה שממשלת ישראל תתפרק, לא תהיה פה הנהגה, לא יהיה ברור מי צריך להחליף את ראש הממשלה. זה ההישג הכי גדול של החמאס. אגב, הם רשמו את זה, ראיתי היום רשימת הישגים שהם רושמים בטלגרם שלהם. אחד מהם זה הערעור מעמדו של נתניהו ונפילת הממשלה. כי אם נתניהו באיזושהי צורה נופל חס וחלילה בריאותית, או באיזושהי צורה אחרת, או עוזב, מדינת ישראל היא מופקרת. מי מנהל את המדינה? איך מביאים לפה ראש ממשלה? איך ממליכים ראש ממשלה? אין ניצחון יותר גדול מזה לחמאס. עכשיו אני אומר, תראו, אתם, אם אתם באמת פטריוטים ישראלים, לפני שאתם עיתונאים, כל דבר שאתם עושים, תחשבו, האם זה עוזר לנו לשרוד פה ולנצח את המלחמה? מה טוב בדבר הזה שאתם עושים? מה טוב בעקיצות האלה שאתם עושים לגל הירש? זה חזק מהם. ומה המטרה? זה חזק מהם. ומה המטרה? הם עכשיו ממליכים את יוסי כהן, ואנחנו זוכרים מה הם עשו ליוסי כהן לפני רגע. זה כמו המשל עם הצפרדע והעקרב. זה ככה, אני עקרב, אני עוקץ. זה חזק מהם. זה שנאת נתניהו, לא משנה, הוא מנהל מלחמה עכשיו מול חמאס, מול המפלצות, מול החילות האלה, במלחמה שיכולה לפגוע. אין חזק מהם, זה גדול מהם, הם לא יכולים להפסיק. הם לא יכולים להפסיק את הדבר הזה, זה גדול מהם, זה, אתה יודע מה, זה כאילו לדבר אל הקיר עם האנשים האלה.